לפני שנראה לכם טבלה מעניינת שחיפשנו על יום השמיני של חנוכה, נקרא זאת חנוכה, היות והיום הזה הוא בעצם מקביל ליום השמיני של סוכות, עצרת, והצאת של סוכות וזאת חנוכה קשורים עצרת עם לשון עצר, מלוכה, כמובן, וכמובן, היסוד הידוע ששמונת ימי סוכות הם בעצם השורש של שמונת ימי חנוכה. הרבה כתוב על זה כמובן. יכול להיות מה שמעניין זה שהגימטריה שזאת חנוכה 408 עם 89 זה 497 שזה הגימטריה של מלכות עם הכולל 497 כיוון שהכולל כפי שכתוב בספרים בא להראות על השורש של הדברים כן זאת חנוכה המילה זאת עצמה בעצם גם ידוע היא מילה בשביל מלכות כאן יש דברים מעניינים שמצאנו באור התורה של סמך צדק שבספר בראשית חלקי עמוד צפ צפ קופ צמר בית אומר את הדברים האלה מה זה? זה קשור לקבלה אבל מאוד מעניין השמי של חנוכה הוא המשכת כל הגילויים של חנוכה מעצרת גם כתוב זה משון עוצר שאוסף את הכל ביחד להביאו בפועל ועל פי הקבלה בימי חנוכה נמשך חכמה דעתיק נמשך על ידי שבעה ימין, דעתי, כל זה כמובן דברים שקשורים לקבלה. הוא ממשיך ואומר, ובזאת חנוכה נמשך ומתגלה במלכות, כפי שאמרנו, במלכות שנקרא זאת, בעניין המלכות הוא גילוי בפועל בעולם. כן, דברים מעניינים ומשמעותיים. מה שחיפשנו באמת, חיפשנו בתוכנה של דוקטור רוטנברג, שבעצמו חזר בתשובה שלמה כשראה ונוכח באמיתות של הדילוגים, קודם בתורה, ומשהו, לפי התוכנה שלו, מה שחיפשנו זה באמת כמה שיותר אותיות, קמנו בזאת חנוכה, בתו שיניין וב, שזה השנה שלנו, כדי לדעת באמת אם יש סולות מיוחדות, השנה שלנו, שזו שנת שמיטה, תו שיניין וב, אם כן, מה קורה באמת בזאת חנוכה בתו שיניין וב? כן, בזאת חנוכה זה מינימלי בתורה, ובתו שיניין וב גם. אם כן, נראה את הטבלה. אם כן, זאת היא הטבלה, כפי שאמרנו, בזאת חנוכה, פעם אחת בתורה בזאת חנוכה, וגישה הכי טובה של בתו שיניין וב, והמעניין, שבהגבלה יש את המילה משיח, כן, משיח, כבר ראינו שחנוכה בזמן מתאים למשיח, משיח, מדליקים שמונת ימי חנוכה, מדליקים שמונת ימי חנוכה, אותיות משיח, וגם יש מי שאומר שהראשי תיבות של מזוזה ימין וחנוכה שמאל זה גם משיח, יש הרבה סגולות לחנוכה להביא את המשיח, להביא אותו יבוא, אבל כפי שתמיד ראינו, והרמב״ם אומר, צריך תנאי, כי תשמע בכל השם אלוקיך, לשמוע את כל מצוותיו, אשר אנוכי מצווך היום, כן, היום זה לא ישן, לעשות, לעשותה, ולעשות הישר בעיני השם אלוקיך וכולי, בנים אתם לשם, כמו ממשיך הלאה. ואליהו, משיח מופיעים פה, ואם נמת נזכה לשמוע בכל השם אלוקינו, לשמוע את כל מצוותיו, לא רק מה שנוח לנו את הכל, שמירת שבת, צניעות, טהרה, קדושה. מעניין לציין שבאמת מופיע פה מלכות, בתו שיניין וב, מעניין, מלכות, כיוון שזה יכול גם להיכתב עם הקובוץ, התורה.